כולם חושבים שאני קצת משוגעת, אבל לא באמת אכפת לי, כי רק אני יודעת. לא חשוב אתמול, לא חשוב מחר, הכל אותו דבר. היי בנות, אז זה רק נראה מסובך, זה מאוד קל, אבל זה מצריך הרבה מאוד סבלנות. אז מה שעשיתי בעצם, מרחתי שתי שכבות של לק ג'ל לבן ושמתי טופקוט, ועכשיו אני מתחילה ליצור את הקישוט הזה. אז יאללה, בואו נתחיל. אני לוקחת לק ג'ל בצבע שבחרתי, שזה ירוק כהה. ולק ג'ל לבן, אפשר גם ירוק בהיר. הכמויות שפה לקחתי הן כמויות מאוד גדולות, לא צריך לקחת כמויות כאלו. הסיבה ששמתי טופ קוט זה מכיוון שאם משהו לא מסתדר ולא הצלחתם ליצור משולש יפה, אז תמיד אפשר לקחת פט כותנה ולהוציא את זה ולנקות ללקוחה, ואז בעצם הדוגמה והלאג ג'ל שעשיתם לה לא מתקלקל. אז אני מתחילה עם החלק הבהיר, זאת אומרת אני לוקחת קצת ירוק ומערבבת עם הלבן. העניין הוא כאן לעשות דירוג של צבעים, ולכן כל פעם אני אוסיף ירוק שיהיה יותר כהה לבן, על מנת לקבל משולשים שהם מדורגים מאותו צבע. אוקיי, קיבלתי סוג של ירוק בהיר, אני אקח עוד טיפה כדי שבמצלמה תוכלו לראות את זה, כי רואים את זה מצוין שאתה שהוא ירוק בהיר, אבל במצלמה לפעמים בזוויות של הצילום ובאור הצבעים מאוד בהירים, או שהם לא משקפים את הצבע האמיתי, אז אני שמה טיפה יותר. אני מתחילה על מנת שיהיה לי קל עם משולש אמצעי. הקישוט עצמו הוא לא מסובך, העניין הוא שצריך באמת הרבה הרבה סבלנות. אני מכניסה את זה למכונה לשתי דקות. עכשיו לשורה השנייה אני לוקחת יותר צבע ירוק ומקעה יותר את המשולשים, זאת אומרת הגוון יהיה יותר כהה.
כדי לקבל גוון קצת יותר עמוק. זה הגוון הקודם שהיה, ואני אקאה אותו יותר. ושוב משולש. את אותו צבע יותר חזק. אני חוזרת לצבע המקורי, שהוא בעצם נותן את כל היופי פה, הניגודיות הזאת להתחלה ולקצה. יש במכונה, מה שנשאר זה רק לשים טופקוט. זהו בנות, אני מאוד מקווה שנהניתם מהסרטון. הרבה סבלנות לקישוט הזה, אבל הוא כיפי. נתראה בסרטון הבא.